ערב טוב ידידיי ואהוביי, בעזרת השם נעשה ונצליח, אנחנו בסייעתא דשמיא איתכם, כרגיל, כל ערב, משתדלים, 5 פעמים בשבוע, בין 10 ל-11, לבוא ולעשות איתכם שיעור תורה, אקטואליה ויהדות. ובעזרת השם, היום אנחנו בסייעתא דשמיא, נבוא ונדבר על אחת השאלות שבעצם אני מאמין שתהיה לכם את התשובה, כי כל אדם אנושי עבר את החוויה הזאת של להתרגש. מה זה להתרגש? יש אחד מתרגש בחתונה שלו, יש אחד מתרגש בבן הראשון, בבת הראשונה. יש אחד מתרגש כשהבן שלו הולך, או אומר אבא, או אומרת אמא. כל אחד מתרגש עם הדבר המסוים שהוא. מה זאת המילה רגש? ובכן, יש לנו גם בספר התהילים את המילה הזאת, בבית אלוהים נהלך ברגש. מה זה ברגש? המפרשים שם אומרים שזה לשון חיבור. חיבור, חיבור, חיבור. כמו למה רגשו גויים ולאומים שהתחברו, באים להילחם עם עם ישראל במלחמת גוג ומגוג. אז גם המילה רגש, זה גם מראה לנו על סוג של חיבור מסוים, שזה חיבור של מכלול הכוחות. מכלול של המוח, של הדעת, של הלב. העיניים לפעמים גם באים ומחווים דעה. הגוף עובר איזה צמרמורות, הגוף מתרגש. השאלה היא מה מרגש כל אחד ואחד. למשל, רוב האנשים אם יבואו ויספרו להם, הלו, אתה זכית $1,000,000 במזומן. תבוא תיקח אותם עכשיו. כמה אנשים הלב שלהם יחסיר פעימה? כמה אנשים הלב שלהם יתרגש? כמה אנשים הלב שלהם יתרומם, יזרח, יפרח ויצרח? ממה? $1,000,000. זה לא סכום כזה גדול. זה לא יעשה אותו כל כך מיליונר, במיוחד אם יש לו הרבה ילדים והרבה קרובים שכל אחד ירצה את החלק שלו, אף אחד לא יוותר. אז או שהוא יהיה מיליונר סנוי, או שהוא יהיה קצת ככה נחמד, לא כזה מיליונר, אבל אהוב, שהוא מחלק לכולם, ניתן לכל קרוב משפחה איזה 100,000 שקל. וגם זה לא תמיד יספיק, יש לנו מישהו במשפחה הרחוקה, שהוא זכה לפני 20 שנה, זכה בלוטו, זכה באיזה 1,000,000 שקל או 10,000,000 שקל, לא יודע איזה סכום, וכבר 20 שנה, כבר הכסף נגמר, כבר לא יודע אם הוא מה, אבל הרבה אנשים שונים אותו, כי אז הוא נתן לכל אחד רק 50,000 שקל. תבינו איזה חוצפה יש לאנשים, תגיד תודה על מה שקיבלת. אבל ככה זה אנשים, למה הוא זכה ב-10,000,000 או $1,000,000 או לא משנה כמה, ואני נותן לי רק 50,000, אלו, אתה אם היית זוכה לא היית נותן כלום. אבל לא משנה, כל אחד זוכה ומתרגש מהנושאים המסוימים, כל אחד ורגשותיו. ובכן ידידיי ואהוביי, אני צריך לבוא ולומר לכם, יש משהו שמאוד מאוד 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 ריגש אותי היום, ולא רק אותי. כל מי שבעצם ראה את זה, כל מי שראה את הדבר הזה, התרגש מאוד, כל מי שיש לו רגש יהודי טהור. היום היה כולל מדהים בנתניה של ארגון בעזרת השם. מה זאת אומרת בפורים, שהיה בפורים, זה נקרא פורים דה פרזים, שחוגגים בי"ד, ובעצם הבחורים, הילדים, האברכים, ישבו קרוב ל-300 או 400, באו ועמלו בתורה. לבוא ולראות, תחשבו היום, עם כל הניסיונות של פורים, אתם יודעים כמה קשה ללמוד תורה בפורים. למה? יש ניסיונות של פיתויים כספיים, יש ניסיונות של פיתויים רחוביים, כל אחד עושה מה שנוח לו ומאשים שבפורים מותר לעשות הכל, וכל אחד בעצם חי עם האילוזיה הזאת שכן, בפורים אני אתחפש למה שאני רוצה, איך אומרים, בן אדם מתחפש בפורים למה שהוא רוצה להיות כל השנה. אז אין מה לעשות, אז האילוזיה הזאת, הדמיון הזה, בעצם לפעמים נותן פורקן ודרור בפורים. ופתאום אנחנו רואים כאן, לא פורקן ולא דרור, באים ומקבלים עליהם עול תורה, באים ומקבלים עליהם קדושה וטהרה. הרבנו האריז"ל כותב שההערה של פורים היא הערה כל כך גדולה, שאין חג, אפילו לא יום כיפור, לא ראש השנה, לא חג שבועות, לא משנה מה, שגדול ההערה שלו כל כך. והסיבה בזה, כי בעצם בפורים, הדר קיבלוה בימי אחשוורוש מאהבה. בעברית, חזרו עם ישראל וקיבלו את מה שאמרו אז, נעשה ונשמע, קיבלו את זה מאהבה. כי אז זה היה מיראה, הקדוש ברוך הוא כפה עליהם הר כגיגית, הם באו וקיבלו על עצמם, כן, אנחנו מאהבה. ובעצם אהבה זה התכלית של הכל. אדם למשל שמתחתן עם אישה,
רק מכיוון שהוא פחד מאבא שלה. שאבא שלה הוא מפיונר, הוא ידע שאם הוא לא יתחתן איתה, אבא שלו יוציא עליו חוזה, וזהו, ויחסל אותו. אז הוא מתחתן איתה, הוא מפחד, הוא לא יודע, וואו. אבל פתאום הוא מתאהב בה במשך הזמן, הוא אומר, אני רוצה חתונה נוספת, אני רוצה עכשיו מאהבה. זה בדיוק מה שקרה לעם ישראל. בהתחלה אמרו נעשה ונשמע, נכון. אבל אחר כך הקדוש ברוך הוא היה צריך לקפות עליהם הר כגיגית, מכמה סיבות, ראו את האש הגדולה, נלחצו, חזרו בהם, לא רצו. יש אומרים, הם קיבלו רק את התורה שבכתב, ולא את התורה שבעל פה. אבל הנס ההצלה האדיר הזה, שהם היו כפסע בינם לבין המוות. ממש, המן הוציא עליהם חוסה על כל אחד ואחד, להשמיד, להרוג ולאבד את כל העם ישראל. מנער ועד זקן, טף ונשים, ביום אחד הוא שלם לבוס. זה רעיון שהיטלר לא חשב, אחמדינג'אד לא חשב, חמינאי לא חשב, סדאט לא חשב, נאצר לא חשב, אף אחד לא. את כל היהודים לבוא ולרצוח ולשחוט ביום אחד, ושלם לבוס בכל מדינות המלך אחשוורוש. וידידי ואהובי, הוא כמעט הצליח. הוא כמעט הצליח, זה היה ממש כפסע בינם לבין המוות, והיהודים הרגישו את זה. ואחרי שראו את הנס ההצלה הגדול הזה, בזכות החזרה בתשובה, בזכות ההתחזקות שלהם, בזכות התורה שלהם, בזכות האמונה שלהם בקדוש ברוך הוא, והאמינו בהשם ובמשה עבדו, ובגדול הדור של אז מרדכי, אז הם הבינו דבר נפלא. שווה לנו להתחבר להשם, אנחנו אוהבים את התורה, אוהבים את המצוות, אוהבים את הקדוש ברוך הוא. קודש בריך אורייתא וישראל חדו, התורה והקדוש ברוך הוא, ועם ישראל זה אחד, רצו להתחבר בחיבור האהבה, ולכן זה הסיבה שבפורים מעל הכל. וזה בדיוק ידידיי ואהוביי, האהבה הזאת שרואים את אהבת התורה. כמה התמודדויות יש, אפילו שהם קיבלו מלגה, אותם הילדים, אותם הנערים, ברוך השם, ארגון בעזרת השם, הרב ירון ראובן, ידידי היקר, שהשם מברך אותו ושכל משאלות ליבו יתקמו לטובה, לקח על עצמו את העול הזה, לתת להם מלגה. ככה כמה 100 שקל לילד, פחות מבר מצווה, 200 שקל לילד מעל בר מצווה, גם לאברך, שבעצם אמרו בתורה, אבל בעצם בואו נחשוב. הרי ה-200 שקל האלה, הם היו קצת ככה להשקיט את היצר הרע. אבל מה היה בצד השני? 200 שקל לעומת 120 דקות של תורה. תכפילו את זה כפול שניות, תכפילו את זה כפול 300, 400, 500, כמה מורווחים יצאו, אלו שעשו את העסקה של החיים שלהם ותרמו לדבר הזה, ביניהם אביונים, מתנות לאביונים, ביניהם עשו בזה גם מחצית השקל, ביניהם עשו בזה גם תמיכה בתלמידי חכמים. זה הגדול הזה, המרגש הזה, שברוך השם שמעתי כמה וכמה אנשים שראו את זה, התרגשו וסמכו, אמרו מי כעמך ישראל גוי אחד בארץ. זה בעצם הכוח הגדול. בן אדם יש לו כסף, יש לו דולרים, מה הוא חושב להשקיע? איך עושים עוד כסף? איך עושים עוד דולרים? אבל לא. ארגון בעזרת השם מחליט לא, איך אני עושה עוד תורה? חכם לוי כך מצוות. עם ישראל יצאו ממצרים, היה להם ביזת הים. טונות של זהב ושל כסף נשפחו שם. כל עם ישראל לקח, אבל אחד, חכם לוי כך מצוות. משה רבנו, זה מה שמעניין אותו. מצוות, בין ביציאת מצרים, בין אחר כך בחוף הים, אחרי שהמצרים תבו. זה מה שעם ישראל בחרו, וזה מה שמשה רבנו בחר. מי בעצם נבחר להיות המנהיג? מי נבחר להיות מנהיגם של ישראל? זה שבחר להיות חכם לוי כך מצוות. ידידי ואהובי, הרבה אנשים יש להם כספים. אבל הם מסכנים. הם מסכנים גדולים. למה? יש להם מחלה. המחלה הזאת מחלת הקמצנות. הוא לא יכול לבוא ולהוציא. הוא לא יכול לבוא ולהוציא. במקום לבוא ולהוציא, לשחרר לעניים, למסכנים, ליתומים, לאלמנות, לנזקקים. הוא כל הזמן אכברא דשכיב הדינרי. זה אכבר ששוכב על דינרים. קמצן, מסכן, הבן אדם הזה מסכן. צריך לבוא לעשות לו ביקור חולים. כתוב שבביקור חולים אדם נוטל אחד מ-60 מהמחלה שלו, אולי המחלה שלו זה הכסף, הוא ייתן לכם אחד מ-60. תעזרו לאנשים אחרים עם זה, אבל אדם צריך לדעת שאלוקים נתן לך כסף, הוא לא נתן לך כסף כדי לשמור אותו, הוא לא נתן לך כסף כדי שתחסוך אותו. כך תשתמש מה שאתה צריך, עכשיו תבוא ותהיה פקיד נאמן של אלוקים. מה שאתה צריך, יש עניים, יש אנשים שאין להם מה לאכול, יש יתומים, יש אלמנות, מה תעשה? וזה בדיוק ידידיי ואהוביי, כל אחד צריך, לא צריך לבוא ולהגיד, אתה יודע מה, אני אתרום לזה, אני אתרום, אתה מכיר הרי אנשים, אתה מכיר, תן להם, אין ספק שאתה מכיר, איזה עני, איזה ענייה, איזה שכן, איזה שכינה, איזה משהו, תן להם, תנו להם ישר, אני לא אומר כדי שתבואו ותתרמו לנו, לי בוודאי שלא, מי שרוצה שיתרום ישר לארגון בעזרת השם, אבל אני אומר, תראה לאלוקים שהיה שווה לו לתת לך את הכסף. וכמה שאתה תיתן, ייתנו לך הלאה כהנה וכהנה. כמובן, בתנאי שאתה לא מחלל שבת, שאתה לא פוגם בברית, כי אחר כך אתה בעצם ייתנו לך וכל השפע יצא, זה חור בדלי. אבל מכל מקום, הדבר המרגש ביותר, לבוא ולראות גם מצד הנותנים, גם מצד המקבלים, כמה הערכים שלהם גדולים, כמה הערכים שלהם קדושים ועליונים.
וכן, כן, כן, גם היום אחרי 2000 שנות גלות. מה לא עבר עמנו? מה לא עבר עמנו? שעות, רציחות, זוועות, אונסים, שדדו אותנו. מה לא עשו לנו שבכל דור ודור עומדים עלינו לחלותנו והקדוש ברוך הוא מצילנו מידם? ואחרי כ-2000 שנות גלות, פותחים בית מדרש בפורים ומכריזים, ריבונו של עולם, אנחנו מקבלים באהבה את התורה. עוד פעם אנחנו רוצים את המעמסה הזאת, אנחנו רוצים את עול המצוות. באמת כתוב במדרש, שכל מקום שכתוב במגילה, המלך זה מלכו של עולם. המלך החשברוש זה החשברוש. שואל המדרש, אז איך יכול להיות שכתוב, ויהי ביום השביעי כטוב לב המלך ביין? אצל הקדוש ברוך הוא הרי אין לו גוף, אין לו דמות הגוף, איך שייך שהוא נהנה מיין? אומר המדרש, לא הבנת, זה לא הכוונה יין פיזי. זה יינה של תורה. כמה מנות של תורה באים ומביאים לקדוש ברוך הוא? מנות של תורה על ידי הדבר הזה. לכן הדבר הזה מרגש ביותר. וכל בן אדם, אדם שמתרגש מזה שבחשבון שלו יש לו 6 ספרות, 7 ספרות, 8 ספרות, 100 ספרות, לא משנה מה. זה אדם חומרי, מסכן, הלו, ממה אתה מתרגש? ממה הרגשות, שזה רגשות ששייכות לפן הרוחני, לכוח הרוחני, אי אפשר לתפוס רגשות, אי אפשר לקייל רגשות, אי אפשר לבוא ולהכניס אותם לאיזה קופסת רגשות. אז זה משהו רוחני. למה אתה מוציא את זה על דברים גשמיים? ולכן, ידידיי ואהוביי, תבדקו את עמקי הרגשות שלכם. ממה אתם מתרגשים? ממה אתם שמחים? ראיתי אחד מגדולי מזכי הרבים, הרב יהודה יוספי, שיהיה בריא. באחד הסמינרים שלו, הייתה שם אישה באה ושמה כיסוי ראש, איש באה, שם כיפה, והתחילו לבכות, כיפה עציצית. והוא עצר את הסמינר, אמר, רגע, מה כל כך גורם להם לבכות? אחרי זה לא בכי של צער. מה גורם להם לבכות? מה יש להם? מה יש להם? למה הם בוכים? הוא אומר, זה הנשמה. הנשמה מרגישה, חזרתי הביתה, כמו אחרי שבי של כל כך הרבה שנים, שהייתה שבויה תחת יצרה רע. הנשמה חוזרת, וואו. חזרתי, חזרתי הביתה, חזרתי לאבא שבשמיים. זה הרגש שמתפרץ בצורה הזאת של ביטוי אהבה לקדוש ברוך הוא, בדמעות, ברגש. והרבה אנשים שרואים אותם באמת שמקבלים מעצמם עוד תורה, אתם רואים הרבה דמעות נשפחות שם. זה מעמקי הרגש הטהור שיוצא דימה טהורה לכבוד השם יתברך, שהנשמה מוציאה. מור אבי, שיהיה בריא, הרב חיים כחלון, חזר בתשובה לפני למעלה מ-38-40 שנה. ואחד הפעמים הראשונות שהוא חזר בתשובה, ואני שמעתי זה שודר ברדיו כמה פעמים, זה יצא מזה קלטת, ואחר כך התפרסם גם בהידברות. התפילה הראשונה אחרי שהוא בא והתחזק, הגיע לבית הכנסת, אומר, הוא פתח את הסידור, והוא בוכה, והוא בוכה, ובוכה, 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 ולא יכול לעצור. הוא לא מבין, הוא אומר, כבר לא נעים, אנשים מסתכלים עליו, זה בכי טהור של הנשמה. שהנשמה חוזרת לבית, חוזרת אל אבא שבשמיים. ידידי ואהוביי, כל אחד בעמקי הרגש שלו יבוא ויבדוק ממה אתה, ממה את מתרגשת. האם את מתרגשת מנרות שבת, האם את מתרגשת שהילדים שלך עושים שמה ישראל, או שאת מתרגשת שהילד שלך מקבל איזה דיקן, חס ושלום. ולמה אני אומר חס ושלום? כי כל האוניברסיטאות היום לצערנו, מה מלמדים? מלמדים כפירה. אפילו באוניברסיטת בר אילן. כפירה, פריצות, זימה, ניוף. ממה אתה מתרגש שהבן שלך יתקבל לישיבה טובה? או שאתה מתרגש מזה שהבן שלך עכשיו יש לו מזכורת, הוא בסדר. ממה את מתרגשת? וממה אתה מתרגש? כל אחד יבדוק את עצמו, לפי זה יבין כמה עולם הערכים שלו בנוי, ממה הוא בנוי, מחומר או מרוח. האם הוא מתרגש כשהוא בא ורואה עמלי תורה, לומדי תורה, או שהוא מתרגש בשעה שהוא רואה מסדר של ג'יפים, או מסדר של אייפונים, או שהוא מתרגש כשהוא רואה איזה סטייקים על האש. כל אחד, ידידיי ואהוביי, איפה שהמוח שלו נמצא. השם יזכה אותנו, שנמשיך הלאה והלאה להידבק בו יתברך, להתרגש מדברים רוחניים ולא גשמיים, לשמוח בדברים רוחניים ולא גשמיים, וכמה שיותר להתרחק מדברים גשמיים מבחינת עמקי הרגש. מה שצריך, צריך. צריך בית לגור, צריך... כל מה שצריך, אבל עמקי הרגש פנימה, שישאר רגש טהור, באהבה ובשמחה. למי שיש שאלה, בבקשה. כבוד הרב, אני רוצה למצוא ישיבה טובה ולא מצליח. האם אתה יכול להגיד לי איך? באהבה, תפנה בפרטי, אני אתן לך מספר שתיצור איתו קשר. ובכן, ידידיי ואהוביי, מי יש עוד שאלה? האינטרנט זה הכי גשמי שאתה מכיר, נכון, אמת, אבל התכלית של האינטרנט זה כדי לבוא ולזכות את הרבים, לא לבוא ולהשתמש בו חלילה להפצת רע, לדברי תורה בלבד, לזיכוי הרבים בלבד, לא לבזבוז זמן, לא לראות סרטים, לא פורנוגרפיה, חס ושלום, לא לשון הרע. וזה התכלית שאדם צריך לבוא
ולעשות ולהשתמש בו. מתי יבוא משיח? אנחנו מחכים לגאולה ברחמים. ובכן, בעזרת השם, מתפללים לקדוש ברוך הוא, תעשה גם אתה, כמה שיותר תזכה את הרבים, ככה תזכה בעזרת השם להיות שליח נאמן לקירוב הגאולה. האם אתה חושב שהאמת רק אצלך? אני לא חושב, אני בטוח, ואני יודע. כיוון שהיהדות היא הדת היחידה שבאה ונותת את התשובות האמיתיות, ומצווה על החקירה ועל הבדיקה, וידעת היום השבות האלה ובך לחקור ולבדוק וכו' וכו', ויש את כל התשובות ליהדות. אם אתה רוצה קצת להכיר יותר, ואתה יהודי כמובן, תשמע את השיעורים שלי. הוכחות לוגיות למציאות הבורא, הוכחות חותכות לאמיתות התורה שבכתב, הוכחות חותכות לאמיתות התורה שבעל פה, ועוד ועוד. לילה טוב ידידי ואהובי ופורים שמח. נתראה בעזרת השם בשיעור הבא, שיהיה בעזרת השם מחר. What you think, and make sure to share it because other people need to learn too.